אני ברי וקנין, אשתו של רפי, הרוג מלכות. הוא היה בארץ בשנת 48, הוא נלחם פה שנתיים וחזר למרוקו. זהו. אז באו שליחים מישראל אלינו ולקחו אותו שיביא כמה אנשים באותו גיל שהם מסוגלים להיות במחתרת, כי היינו צריכים להיות בטוחים. והוא גם לקח אותי בשם קרמלה ועזרתי לו הרבה, והוא נסע כל שנה כמעט בחופש הגדול לישראל לעבור קורסים כדי ללמד בחזרה במרוקו. המחתרת שלנו זה הייתה מסגרת שכולם היינו בה. בעלי היה לו את השם שלו מישל ואני קרמלה. עזרתי להם הרבה, לכל הצעירים גם שמה. שלחנו המון אנשים בלילות בדרך ללא דרך כדי שיגיעו לארץ, כי בן גוריון אמר לנו אל תטפלו במשפחה, תשלחו את הילדים קודם כל. אם הילדים יהיו פה בארץ, ההורים יבואו גם כן. רפי היה בא לארץ לעבור קורסים כדי ללמד את כל החברים של המחתרת בקזבלנקה, ללמד אותם נשק, ללמד אותם ג'ודו, ספורט, הכל כדי שידעו איך להיות עם הביטחון שלהם, וככה זה היה. בלילה לקחנו את הילדים כל הזמן, שאף אחד לא יראה אותם, והתלבשו כמו צופים שלא מסתכלים עליהם בכלל. אז הגענו לטנג'יר באוטובוסים בלילה, ב2 בלילה, ב3, ומשם חיכו להם ולקחו אותם למרסיי. במרסיי העלו אותם באונייה לארץ וחילקו אותם לקיבוצים, לבית ספר, לכל אחד איך שמתאים לו. כשבאנו אחרי איזה שנה, הסתכלנו לראות אם הם בסדר, מרגישים טוב, אם היו בסדר גמור. אז אחרי זה יום ראשון, בעלי היה בבית ואמרתי לו, תשמע, זה לא כדאי לך להיות פה, קח את המפתח של האחות שלי, תלך לבית שלה ותישאר שם, שלא ימצאו אותך. לקח את המפתח, הוא ירד למטה, המשטרה כבר בתוך המכוניות, מחכים, והוא רוצה לעלות לאוטו שלנו, אז הוא הרגיש שיש אוטו על ידו שהיא עובדת כבר. הסתכל, הרגיש שזה המשטרה, אז הוא נסע בכל המהירות שאפשר, פתאום הרמזור נהיה אדום, הוא היה מוכרח לעצור, והמשטרה אמרה לו, אתה יודע לאן ללכת, בוא איתי, ונסע ישר למשטרה. שאלו אותו, דיברו איתו ואמרו, האיש הזה בוגד במדינה ועושה דברים נגד החוק, כי הוא מלמד אותם גם לנשק לצעירים. אז זה מה שאמרו, הביאו ממצרים לחקור אותו ומסוריה. שניים אני שמעתי שבאו לחקור אותו וחקרו אותו, והבוס של בעלי נסע למלך, אמר לו, רפי וקנין נתפס ואני לא יודע מה עשה, מה קרה. אמרה לו, מה יש לו לעשות? אין לו מה לעשות. הוא אומר לו, אתה רוצה שיצא? הוא אומר לו, בוודאי שאני רוצה. הוא אומר, אין לו מה להישאר שם, הוא יכול ללכת הביתה. באו לרפי, אמרו לו, אתה משוחרר? הוא אומר להם, לא, אם כולם ילכו אני אצא גם כן, אם לא כולם אני נשאר. אני רוצה לקחת אותו לפריז, לבית חולים, לכליות, שהם שברו לו את הכליות. 6 חודשים הייתי בפריז,
הייתי נוסעת רחוק בשביל להיות שם בבית חולים ובדיקות ובדיקות. לא היה שום תקווה. ולא הייתי רואה את הבנות שלי שהשארתי אותם בקזבלנקה עם אחותי בבית. לא רואה אותם והם לא רואים אותי ולא יודעים כלום מהסיפורים. יום אחד האחות שלי, כי גרנו אצלה, בא ילד, אמר לה, יש לך טלגרם, היא קוראת שרפי נפטר ב-10 בבוקר. בינתיים לוי אשכול היה ראש ממשלה, שלח טלגרם, מברק לפריז, שלא יקברו אותו בפריז, לא במרוקו, שיקברו אותו בירושלים איפה שהוא נלחם בשנת 48 ועכשיו המקום שלו בירושלים. וככה עשינו. אחרי 8 ימים הביאו את עשו לוויה עם משה שרת והאנשים הגדולים שהיו. רפי היה עובד, היה בן אדם רציני, היה יוצא עם הבת שלו הגדולה ביום שבת, לא בא הביתה עם ידיים ריקות, כל פעם ראה משהו טוב, קונה, זה בשביל הבית, בשביל הבית. היו לו חברים שמתו עליו, כי הוא היה עוזר לכולם. כן, אני זוכרת הרבה דברים על אבא. בגיל 8 אפשר לזכור הרבה. אבא הקדיש לי הרבה זמן, הוא הקדיש הרבה זמן למשפחה. הוא היה יושב איתי על השיעורים שלי, לימד אותי את לוח הכפל לפני שעוד הלכתי לבית ספר. הוא בימי ראשון בקיץ הוא לקח אותנו לים מהבוקר עד הערב עם כל החברים, היו כולם מצטרפים. בחורפים היינו הולכים למקום שנקרא קומבולו, שם ראינו אהבו מאוד פרחים אצלנו בבית, אז קנו שם את הפרחים והביאו הביתה. אבא הגיע לארץ ב-1947 במסגרת המחל, מתנדבי חוץ לארץ, והוא שהה פה 2 והוא נלחם פה. ובתקופה שהוא היה פה הוא התאהב במוזיקה הישראלית כמובן, וכאשר הוא חזר עם מלאי של תקליטים ישראלים, להקות הנחל, שושנה דמארי ויפה ירקוני, וכל השירים האלה היו לנו בבית, היינו משמיעים אותם, על אף שאנחנו לא הבנו מילה אחת, אבל דקלמנו את זה ושרנו אותם בכל הזדמנות. כשהוא הגיע לארץ ונשם את ישראל במשך 2 בזמן המלחמה, זה הזריק לו סם, זה היה מין סם אצלו. הוא לא היה מוכן לשמוע על שום דבר חוץ מישראל, והיו לו הרבה ויכוחים עם אמא, כי אמא אמרה לו, אתה יודע, אתה מסכן את עצמך, הילדים יישארו בלי אבא. אבל הוא לא רצה לשמוע משום דבר. ישראל זה הייתה אשתו השנייה. כל השנים אמא שלי תמיד הייתה מדברת איתי על אבא שלי, ותמיד אני הייתי מכחישה את העניין הזה שהיה לי אבא, כי למעשה ילד בן 6 לא מבין מה זה גיבור, ושהגיבור הזה הוא אבא שלך ונותן את החיים שלו. אני נטלי, הבת של ירדנה, נכדה של רפי וקנין, זיכרונו לברכה. האמת שאת רוב הסיפורים אני מכירה ושמעתי לאורך השנים דווקא מסבתא שלי, מרי, שתיבדל לחיים ארוכים. אני חושבת שמה שאנחנו עושים הוא מאוד מאוד חשוב. לי יש ילד, תינוק. הייתי רוצה שגם הוא ידע את הסיפור של סבא שלי. מה שמפתיע זה שרוב הסיפורים שאני מכירה הם בכלל לא סיפורים היסטוריים על אירועים היסטוריים שקשורים במחתרת או בהברחה או בהסתרה. הם סיפורים יותר אישיים מסבתא שלי על ההיכרות שלהם, על הזוגיות שלהם. ואני יודעת דבר אחד,
שעד היום היא אוהבת אותו, והיא תמיד תאהב אותו, והיא תמיד מדברת עליו, הוא תמיד איתה באיזשהו מקום, הוא תמיד עם המשפחה. סבתא שלי היא דמות מאוד חשובה בחיים שלי ובחיים של כולנו. אישה חזקה שצריכה לגדל 3 בנות פה בארץ לבד. גידלה בין היתר את אמא שלי, ירדנה, שגידלה אותי, וכיום לי יש תינוק, שהוא למעשה נין ראשון לסבתא שלי, ולסבא רפי, זיכרונו לברכה, שהוא תמיד איתנו ותמיד יהיה איתנו. והייתי מאוד רוצה גם שהוא ידע, הבן שלי ושאר הילדים שיהיו לי בעזרת השם, את הסיפור של סבא שלי, מה שהוא נתן למדינה. ומאוד מאוד חשוב לשמור ולשמר את המורשת ואת הסיפורים, כדי שבאמת הדורות הבאים ידעו מאיפה הם באו, ותמיד העבר נשאר איתנו. אנחנו פונים קדימה, אבל תמיד זוכרים מאיפה באנו. וסבא זה באמת דמות מאוד ככה, זה לחיות כל החיים בצל של סבא. זה משהו שאומנם הוא לא איתנו פיזית, אבל זה משהו שלאורך כל החיים כולנו היינו מאוד מודעים לסיפור שלו כל ההתרחשות וכל מה קרה עם הבנות שלו, עם האימהות שלנו. הוא דמות שבאמת מאוד מלווה אותנו, יש בנים מבין הנכדים שקרויים על שמו. אז יש את טל שהוא הנכד הגדול, הכי גדול שהוא קרוי על שמו, ואת דניאל ואת גיל שגם קרויים על שמו. וזה לא במקרה שבאמת כולם קרויים על שמו, זה דמות באמת נערצת, היא מושרשת בכל אחד מאיתנו, בכל הציוניות שלנו למדינה הזאת, וכל הבנים בשירותים הכי קרביים בצבא. וזאת ההנצחה, זאת הנקודה שבאמת השם שלו והזיכרון שלו אף פעם לא ייעלם.